עדי שלום. מחמדי הינו מרכז וטרינרי במודיעין, המנוהל על ידי דוקטור אילן שווכר ונותן מענה לתושבי מודיעין והסביבה. מרכז רפואי זה הינו שני במספר וממשיך מסורת של שירות מקצועי ואיכותי. מרכז מחמדי הוקם מתוך רצון לספק לבעלי חיות המחמד מענה איכותי ונוח על ידי ריכוז כל השירותים הווטרינריים תחת קורת גג אחת. במרפאה ניתן לקבל מגוון שירותי רפואה שוטפת, כגון חיסונים, בדיקות שגרתיות, בדיקות מומחה, קירורגיה ואורתופדיה, מעקב התפתחותי של גורים ומעקב תקופתי של חיות מבוגרות. כמו כן, המרפאה מספקת טיפולי רפואה מונעת, טיפולי שיניים, עיקורים, סירוסים ועוד. המרפאה מצוידת בציוד חדיש ומתקדם, מכשירי הדמיה, רנטגן דיגיטלי ואולטרסאונד, שירותי מעבדה מתקדמים, חדר ניתוח מאובזר, תאי התאוששות ואשפוז. כמו כן, במקום פועלת מספרת כלבים וחתולים מקצועית, המתנהלת תחת פיקוח וטרינרי. במרכז פועל צוות רפואי מיומן ובעל ניסיון רב, אשר מוכן לתת מענה בכל עת. צוות המרפאה עובד מתוך אהבה ומסירות לבעלי חיים, וכן מכיר בקשר הייחודי הסורר בין חיות המחמד לבעליהן.